עוד תרגול לימי מלחמה מקרטים. נעשה דברים מאתגרים, אבל כל אחד יכול. אני אתן גם אלטרנטיבות. אפשר להשתמש בחגורת יוגה, אבל אפשר גם, אם אין חגורת יוגה, במגבת מטבח למשל. מגבות גדולות של האמבטיה יכולות להחליף שמיכות. בכל מקרה לא נצטרך הרבה ציוד, יש כיסא לצורך העניין, ובואו נתחיל. אז אנחנו מתחילים בעבודה של ידיים, הרמות של הידיים, ואתם תתחילו בקצת תנופה, ידיים קצת הצידה, תשחררו את הזרועות, okay? ועם השאיפה אני לוקחת את הידיים ב-X כמו קשת גדולה מעל הראש או קליפת ביצה וחזרה. כן, אנחנו נעשה את זה 10 פעמים. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. תפחתם? יפה. תרימו את החזה, ועכשיו אנחנו נעבור לאורדווה בדנגוליאסנה. שלבו אצבעות, יפחו ידיים, מתחו את הידיים למעלה. Okay? כמו אתמול, מותניים לכיוון כפות הידיים, ובאותו זמן מותניים לכיוון כפות הרגליים. קרקעו את כפות הרגליים היטב, מתחו את עצמכם למעלה. תחושת המתיחה צריכה להיות באור. ואחר כך שחררו את אצבעות הידיים, מתחו את הידיים קדימה. Okay? יפחו את כפות הידיים, ושוב, בנשיפה אנחנו מפילים ותופחים על הירכיים, מחליפים. Okay? נעשה את זה 6 פעמים, פעם שנייה, תמתחו, שחררו את אצבעות הידיים, כפות ידיים פונות קדימה, מתחו היטב, כעת תפחו את גב כף היד זה לזה, בשאיפה תתארכו פעם נוספת, ובנשיפה תפילו את הידיים, תטפחו, עוד פעם, מתחו, יפחו, יפחו, תפיחה, חילוף, מתחו את הידיים, מותניים למעלה, מותניים למטה, בו זמנית, כאילו מתיחה דו-כיוונית, שיוצרת הפרדה מעל הישבן, בין קווי המותניים, למעלה, למטה, תפרידו כפות ידיים, יפחו, תפיחה. Okay? תנשפו נשיפות טובות. לא שומעים את הנשיפה שלי בגלל התפיחה, אבל הנשיפה עם התפיחה צריכות להיות חזקות, זה טוב. לנשוף, בנשיפה נפטרים ממתח, מחומרים רעילים. עוד אחד. יפחו. מצוין. Okay, כמה נשימות עמוקות. אם אתם מרגישים לא יציבים, מטולטלים, תמיד אפשר להפריד בין כפות הרגליים וליצור בסיס רחב יותר, לאזן בו את האגן. Okay? שוב, נשיפה מלאה, שאיפה עמוקה, והפעם אנחנו שוב ניקח את הידיים לצדדים, אבל אנחנו נעשה את זה בפיסוק. Okay? בפיסוק, okay? אני לוקחת את הידיים בצורת קשת, תביאו אותה מהטבור למעלה, לצדדים, ולהוריד כמה פעמים במהירות, אפילו אל תספרו. רק תשנו יד לפני יד, עם ימין לפני שמאל, תביאו את שמאל לפני ימין כמה פעמים, ואז תצליבו הגודלים, מתחו את הידיים למעלה. תרפו את הבטן ותמתחו למעלה עד שתרגישו מאחורי הטבור, הרמה של עמוד השדרה באמצעות האגודלים. תהפכו את הידיים ושוב תורידו. פעם אחרונה תחליפו שילוב. מתחו היטב למעלה. שחררו, תפחו וקפצו חזרה. Okay, כמה נשימות עמוקות, מרפקים ישרים, עמדו בתדאסנה. תרגישו את היציבות של כפות הרגליים, קודם כל קרקעו את העקבים,
תרימו את הקשתות של כפות הרגליים, פרסו את הבעונות, ואנחנו נעשה מין עבודה על הרכות, אנחנו מחככים את הרכות ומגלגלים אותם כנגד כיוון השעון. שתי הרכות כנגד כיוון השעון, ואחר כך שימו את העקבים של כף היד, כמו שעושים עיניים סיניות, ותמתחו את הרכות לאחור, לכיוון אחורי הראש, כמה רגעים. המתיחה הזאת של הרכות מנחה גם את גלגלי העיניים לבוא אל הזוויות החיצוניות. עיניים פקוחות, זה חשוב מאוד, לא לעצום את העיניים, כאילו אתם רוצים להעביר את העיניים עד כמה שאפשר קרוב לרכות. להתבונן אל העולם כשהעיניים, גלגלי העיניים קרובים אל הרכות. ושחררו. התנוחה הבאה תהיה גומוקאסנה בעמידה. אפשר לעשות אותה גם בישיבה, אפשר לקחת כיסא. אני אביא כיסא יווני לצורך העניין. אם יש לכם חגורת יוגה, תשתמשו בחגורת יוגה. אם אין לכם חגורת יוגה, אין שום בעיה לקחת מגבת מטבח, בסך הכל משהו שיחבר בין הידיים, במידה והן לא מתחברות. הרבה פעמים במתח, הכתפיים מתכווצות, המפרקים הופכים להיות נוקשים, והתנוחה הזאת מרככת את מפרקי הכתפיים, משחררת את שרירי הגב העליון, ולכן היא טובה לנו. לצורך העניין אני אעבור לצד שני. אז אם אתם עם מגבת מטבח, תשלחו את מגבת המטבח עם היד השמאלית למטה, ועם היד הימנית תתפסו את המגבת, וקרבו את כפות הידיים אחת אל השנייה. אם אתם מצליחים לאחוז את כפות הידיים זו בזו, אז אתם לא צריכים את המגבת. אבל אם לא, תשתמשו במגבת או ברצועה של היוגה, כדי לרדת עם היד השמאלית למטה ולטפס עם היד הימנית למעלה. ותחזיקו כמה רגעים, קחו את שני המרפקים לאחור והחזה קדימה. ואחר כך שחררו, יד שנייה, אני אעשה את זה הפעם עם רצועת יוגה. אז אני משלשלת את רצועת היוגה עם היד הימנית, ועם היד השמאלית אני תופסת אותה, ואחר כך מתקרבת עם הידיים אחת אל השנייה, עם יד ימין מרימה את שמאל, עם יד ימין יורדת אל יד שמאל. המטרה היא בסופו של דבר לתפוס יד ביד. תשבו כמה רגעים, ואחר כך שחררו. אז אם אנחנו יושבים, בעיקר אלה שסובלים לפעמים מסחרחורת, או לא מרגישים יציבים, זאת אופציה טובה. אלה שיכולים בעמידה, תעשו את התנוחה פעם נוספת בעמידה, אפשר לפתוח פיסוק. ושוב, אנחנו תופסים את הרצועה, או שמים את כפות הידיים זו על זו, ומכופפים את האצבעות. אז יד אחת מושכת את החזה למעלה. היד השנייה מושכת את הכתף והטרפז למטה. ועכשיו, עצם החזה במרכז צריכה להיות מאוזנת. אז אם אצלי יד שמאל למטה, יד ימין למעלה, יד ימין מרימה את עצם החזה, ובצד שמאל אנחנו צריכים להשוות לצד ימין, להרים את צד שמאל כמו את צד ימין, ולשחרר. ואחר כך צד שני, אז אנחנו מותחים יד אחת למעלה, מביאים את היד השנייה מתחת, כף יד לכף יד, תופסים איתם, מכופפים את האצבעות, ועכשיו יד שמאל שלי מרימה את החזה, ואני צריכה להשוות עם הצד הימני של החזה. כלוב הצלעות בצד ימין צריך לעלות למעלה, כמו שצד שמאל מכתיב לו,
כדי ששני צידי עצם החזה יהיו בקו אחד. ואחר כך משחררים, תרימו את שתי הידיים למעלה, מקבילות אחת אל השנייה. כמה נשימות. והפכו, תורידו את הידיים מהצדדים. אוקיי, סיימנו את השלב הראשון של הרמות הידיים. השלב השני, אדו מוקה שוונאסנה. אוקיי, אז תשימו את כפות הידיים בחלק הקדמי של המזרון, תצעדו אחורה. ישרו את המרפקים, ישרו את הברכיים. אוקיי, תצמידו את כפות הרגליים ותרימו את רגל ימין למעלה. היא מושכת את הצד הימני של עמוד השדרה, והצד השמאלי צריך להימתח בעקבותיו. זאת אומרת, יש כאן עבודה של השוואה של המתיחה. חזרה. רגליים יחד. תרימו את צד שמאל, מתחו את הצד השמאלי של עמוד השדרה, והוא זה שמכתיב לצד הימני כמה להימתח. חזרו חזרה, תצמידו את הרגליים, תחזרו לפיסוק, כופפו את הברכיים, תביאו את החזה קרוב אל הירכיים. ברכיים כפופות, עצמות הישיבה למעלה, מרפקים ישרים, תרחיקו את הכתפיים מכפות הידיים, ותדחפו את החזה כמה שאפשר עמוק לכיוון הירכיים. שאפו, ובנשיפה קפצו קדימה לכפות הידיים, או לכו. אפשר גם ללכת, מתחו את הידיים, מתחו למעלה, תתארכו, ובנשיפה תורידו את הידיים, אפשר להביא אותם לפני החזה לנמסקר, או אנג'לי מודרה, אטמנג'לי מודרה. אטמן זה הניצוץ האלוהי, הנשמה שנמצאת בתוכנו, ואנחנו מברכים את הנשמה, את כפות הידיים, או מגדירים את זהותנו. ואחר כך שחררו. נעשה את זה שוב. אוקיי? אנחנו מתכופפים. שימו את הידיים על האגן כדי להתכופף, לשים ידיים, ולכו אחורה. לכו אחורה. אפשר כמובן גם לקפוץ. תמתחו. תנעלו את המרפקים. הנעילה של המרפק היא באמה מתחת למרפק ובזרוע מעל המרפק. תרגישו את שתי הנקודות האלה שחובקות את מפרק המרפק, תהדקו, תרימו אותם, ואותו דבר בברך. השוק והירך, okay, צריכות להחזיק, לייצב את מפרק הברך. תרימו את פיקות הברכיים, תהדקו אותן לאחור, תצמידו כפות רגליים, שאפו, ובנשיפה תרימו את הרגל למעלה, מתחו עם הרגל הימנית את הצד הימני, ואז הצד השמאלי צריך להימתח כמו הימני. תחזרו, רגל שנייה, תרימו, מתחו את הצד השמאלי, והצד הימני צריך להזדהות עם השמאלי במתיחה. תחזרו, פיתחו פיסוק, כופפו את הברכיים, okay, כופפו את הברכיים, אבל תרימו את עצמות הישיבה גבוה למעלה, ותביאו את החזה אל החלל, אל המרחב שנוצר בין הירכיים. עמוק עמוק פנימה. מרפקים ישרים, חזה לכיוון הירכיים, שאפו, okay, או לקפוץ, או ללכת קדימה, אל כפות הידיים, תרימו את הראש, מתחו את הידיים, תתרוממו, תביאו את כפות הידיים לאנג'לי מודרה. כמה נשימות, שחררו את הידיים. כן, היא לוקחת כיסא, אפשר להשתמש, הבאתי כמה אופציות. כן, אפשר להשתמש בשרפרף, כזה פשוט מפלסטיק אם יש, או כל כיסא, אני אחזיר את הכיסא היווני שלי. כן, יש כיסאות שהם לא כל כך נעימים למגע של הירך, אז אתם יכולים לרפד, שימו שם מגבת או משהו,
כן, ואנחנו עושים וירבהדראסנה 2. Okay? שבו על הכיסא. אגב, אם הכיסא נמוך, או אם כף הרגל מתרוממת באוויר, שזה לא כל כך נורא לתנוחה הזאת, כי הרעיון הוא להעביר את המשקל, יש פה שיפט, למשוך את המשקל לכיוון הרגל הישרה. זה הרגל השמאלית שלי. אבל אם אתם צריכים הגבהה, אני מצאתי פה סדרת ספרים שאיכשהו הצליחו שהם יהיו בדיוק באותו גודל ועובי. אוקיי? אז אתם יכולים תמיד לתמוך, ופה הרעיון הוא לתמוך כמה שאפשר קרוב לברך. אוקיי? כמה שאפשר קרוב לברך, שהירך האחורית תאפשר לכם להרחיק את האגן לכיוון הרגל האחורית, לכיוון הרגל השמאלית. אז אתם רואים שכף הרגל שלי פה התרוממה באוויר, אז אני אשים את הספר תחת כף הרגל. חשוב שהאצבעות תפננה 90 מעלות החוצה. כן, אני אשים את הספר פה. ושוב, השיפט, המעבר, הוא שמאלה. אז בשלב הראשון, כווריאציה, שימו את הידיים על האגן, תרימו את החזה, תסובבו את הראש ותסתכלו שמאלה, מעל הרגל השמאלית. אם אתם זוכרים, קודם עבדנו עם הרכות, עשינו את הרכות לכיוון אחורי הראש, ועכשיו התחושה הזאת צריכה להוביל אותנו בסיבוב של הראש. תמתחו את הידיים ממרכז החזה לצדדים, ואני לוקחת את הרכה הימנית לכיוון אחורי הראש, כשאני מסובבת את הראש. יד שמאל מושכת, okay? היא נותנת גם לרכה הימנית את הכיוון שלה. והראש שלו יהיה כבד. כשהראש בא לכיוון יד ימין, הוא הופך להיות כבד. גם המוח, גם הפנים. הראש צריך להרגיש קל. הרכה הימנית מושכת לכיוון היד השמאלית, והראש בא שמאלה. אפילו קצת תנמיכו את היד השמאלית, שתהיה יותר כבדה מהימנית. חזרה, מתחו את הידיים, okay? ותחליפו צד. אז אני עוברת לצד שמאל, אני שמה את הכף על הספר, לא כך יפה לדרוך על ספרים, אבל זה בכוונה טובה. כן, אני מותחת, האגן צריך לבוא לרגל האחורית, לרגל הימנית. ובהתחלה ידיים על האגן. תשבו עם הירך, תהיו כבדים עם הירך הימני, שני צידי הישבן, שרירי הישבן, למטה, ממש תורידו אותם עם האגודלים לכיוון הרצפה, ואת החזה תרימו למעלה. אז המשקל על הרגל הימנית, אם אפשר עוד להרחיק אותה, תרחיקו, יש ממש משיכה, תחושה של משיכה ימינה, קצת שמאל קל, כן? ואני מסתכלת ימינה, מסתכלת ימינה, מותחת את הידיים ממרכז החזה אל קצות האצבעות, ועכשיו הרכה השמאלית היא זאת שתסתובב לכיוון אחורי הראש. היא מובילה את הסיבוב של הראש, עד שאני רואה את כף היד השמאלית, אבל הגולגולת, המוח, צריכים לבוא לכיוון צד ימין. אפילו תכבידו, תורידו קצת את היד, הן לא צריכות להיות באותו קו. וחזרה למרכז עם המבט, ואחר כך תתרוממו. אותו דבר אפשר לעשות עם הכיסא. לא חייבים שרפרף, מה שיש לכם בבית. אני אשים את הכיסא הפעם. כן, אני מתחילה עם צד ימין. ממש תזוזו, האגן, רצפת האגן צריכה לבוא שמאלה, היא לא יושבת על הכיסא. לא נורא עם הרגל באוויר, עם כף רגל ימין באוויר. יש פה איזו משיכה, מלאות של הצד השמאלי, מול כלילות של הצד הימני.
תרחיקו את כל הרגל הפנימית מהרצפה. הרגל השמאלית הפנימית צריכה להימתח ולהתרחק. אם יש לכם כיסא עם משענת, נהדר. תחזיקו את המשענת, תייצבו את החזה, ובואו שמאלה. שרירי הישבן למטה, אל הכיסא, ואת החזה תרימו למעלה. הפעם אנחנו נמתח את שתי הידיים למעלה, תרימו את המותניים, נשפו ושאפו, תרחיבו את הכליות לצדדים. תכף אני אסתובב ואני אראה איפה הכליות. כן, ואז תורידו את הידיים, מתחו, ושוב הרקה הימנית מובילה אל היד השמאלית, אל הצד השמאלי. תרימו קצת את הסנטר, וחיזרו חזרה עם הראש אל המרכז, עם הידיים אל הכיסא אם יש משענת, וצד שני. כן, אני רק רוצה להראות, לפני שאני עוברת, הכליות הן פה. הכליות הן פה. חשוב להקדיש רגע ולהרחיב את הכליות לצדדים. המתח, החרדה, גורמים להפרשה מוגברת של אדרנלין, וזה מתיש. וההרחבה של הכליות, היא נותנת מנוחה לבלוטת האדרנל, ומאפשרת את התפקוד הבריא שלה. לא תפקוד עודף. אז אנחנו זזים ימינה. רצפת האגן שלי באוויר, היא מקבילה אל הרצפה, היא לא על הכיסא. צד ימין מושך ימינה. תחזיקו את הכיסא או תשימו את הידיים על האגן, ותרחיבו עכשיו את הכליות. הראיתי לכם את אזור הכליות, הוא צריך להתרחב לצדדים. ואז מתחו את שתי הידיים למעלה. הפכו, תורידו את הידיים למטה. מתחו את יד ימין, ומהרקה השמאלית סובבו את הראש. אפשר אפילו עם יד ימין ללטף את הרקה השמאלית, למשוך אותה ימינה, וחזרה. אני ממשיכה. עכשיו אתם יכולים לעשות אוטנסנה, ולהניח את הראש. אז אני אשתמש במגבת ובספרונים האלה, אחלה דבר. אני שמה את הספרונים, ואני שמה את המצח. שלב ראשון אני שמה את המצח, רגליים מקבילות. פה אתם יכולים לשלב את האצבעות, למתוח את הכתפיים לאחור. החוליות של החזה צריכות לשקוע לכיוון עצם החזה, ואת עצם החזה תביאו קדימה. ואחר כך מפה תעברו עם הסנטר. ושוב המצח. תניחו את כפות הידיים על הישבן, על האגן, שחררו אותם למטה, תנו להם אפילו להיות תלויות, יגיעו או לתפוס את הרגליים של הכיסא, זה גם בסדר גמור. תרחיבו את הכתפיים, ושוב תרחיבו את אזור הכליות. אני מחליפה שילוב של האצבעות, תמתחו את הידיים למעלה, תרחיבו את עצמות הבריח, ואז סנטר, ושוב המצח, אני מורידה את הכפות, קודם מניחה אותם על העצה, על הישבן, ומשחררת כלפי מטה, תתפסו את הכיסא או תתלו את הידיים, תרימו את הראש ובשאיפה תתרוממו. התנוחות הבאות תהיינה בשכיבה, שכיבה על הבטן. קחו לכם איזושהי שמיכה או מגבת, קפלו מתחת לאזור הזה של הירכיים ברכיים, ירכיים תחתונות.
אז אתם יכולים להתחיל עם הפיקות של הברכיים, ואז לשכב, רגליים יחד, תתמכו עם כפות הידיים את החזה, גלגלו כתפיים לאחור, כן, ואנחנו מכופפים אקפדה, תלחצו את העקב אל הרצפה, מתחו את הישבן, אני משחררת, רגל שנייה מכופפת, כופפו את המרפק. אם אתם לא מצליחים לסובב את כפות הידיים, שהאצבעות תפננה קדימה, אז תתפסו בצורה פשוטה את כף הרגל. תכף אני אראה, אבל כשאתם לוחצים את עקב שמאל למטה אל הרצפה, תהדקו גם את הישבן השמאלי למטה. זאת מתיחה טובה של הארבע ראשי, וגם לחיצה של הזנב אל הרצפה. ורסיה שנייה, אתם משעינים את האמה השמאלית אל הרצפה, ותופסים עם יד ימין. אז מה שאמרתי קודם, אני אראה עכשיו. האצבעות יכולות להחזיק אחורה. זאת הוורסיה הפשוטה. הוורסיה המורכבת יותר, זה לסובב את האצבעות של כפות הידיים, קדימה, ללחוץ את כף הרגל על הרצפה, תהדקו את הישבן. כאן אנחנו מרימים את האמה בשביל להוריד את הזנב. תרימו את החזה, האמה לוחצת כדי להרים את החזה, ותלחצו את עצם הזנב למטה לכיוון הרצפה. זאת גם אופציה. אבל עצם הזנב צריכה לרדת. צד שני. כן? אתם עולים. כן, באמצעות האמה. האמה היא כמו ג'ק. מרימה את החזה למעלה, תתפסו בצורה הפשוטה או המורכבת. כן, לחצו את העקב ואת הקשת לרצפה יחד עם הישבן. הישבן השמאלי צריך ללחוץ למטה. וישחררו. כן, ידיים תומכות. כופפו את שתי הרגליים. אנחנו עושים דהנורסנה. יחזו את הקרסוליים. כן, וקחו את כפות הרגליים לאחור. אם אתם מתחילים, זה מספיק. לקחת את כפות הרגליים עד שהראש מתנתק מהרצפה, מצוין. כתפיים אחורה. כמה פעמים, אפילו באופן דינמי. אם אתם מתקדמים יותר, okay, או רוצים להתנסות, תחזיקו, תמתחו אחורה, ואז לחצו את הישבן אל הרצפה, תרימו את הירכיים והזרועות למעלה. הראש למעלה, חזה למעלה. ושחררו. זה דהנורסנה. אפשר לעשות את זה כמה פעמים. התנוחה הבאה תהיה צ'טורשפדסנה, שוכבים על הגב. אני קיפלתי לי פה את אותה שמיכה לכתפיים, זאת שהייתה על הברכיים. עכשיו היא לכתפיים. אתם מחזיקים את הקרסוליים או דורכים עם העקבים על כפות הידיים. כפות רגליים מקבילות, העקבים ברוחב עצמות הישיבה. תנשפו, תשאפו, מלאו את החזה, ועם הנשיפה הבאה תרימו את הישבן גבוה למעלה. שרירי הירכיים הקדמיות לכיוון הברכיים, והירכיים האחוריות לכיוון עצמות הישיבה והכתפיים. תרפו את הבטן, תישארו כמה רגעים, ותרדו. צ'טורשפדסנה, פעם שנייה, שוב אפשר לדרוך על כפות הרגליים, זה עוזר למתיחה של הזרועות, או לתפוס את הקרסוליים, okay, ואתם עולים. תרפו את הבטן בנשיפה,
בשאיפה כבר תפתחו את החזה, ואז תתרוממו. הירכיים האחוריות לעצמות הישיבה והקדמיות לברכיים. תרימו את האגן. ותרדו. אוקיי? מי שלא מצליח לא לדרוך על כפות הידיים ולא לתפוס את הקרסוליים, יכול פשוט לשלב את האצבעות. אני משלבת את האצבעות, קחו את הזרועות קרוב לשדרה, שכמות למעלה, נשפו, okay, תתקרבו עם כפות הרגליים אל הכתפיים, ובשאיפה, חזה נפתח, בנשיפה, אני עולה למעלה. תדחפו את הרצפה עם כפות הידיים, לעלות למעלה עם הישבן, ותרדו. אפשר לעשות את זה כמה פעמים, okay, ואחר כך אתם שוכבים על הגב, אפשר להעביר את השמיכה לגולגולת, כופפו את רגל ימין אל החזה, תמתחו את רגל שמאל היטב, ואז ישרו את רגל ימין, תמתחו את הירך הפנימית. בעיקר בין המפסעה לאמצע הירך זה אזור שצריך להקפיד, ליזום את המתיחה בו עד כף רגל. תנעלו את האצבעות מתחת לברך על השוק וקרבו אליכם את הברך השמאלית. תנשפו, זה כמו סחיטה, פעולת סחיטה. אפילו הבטן נסחטת לכיוון הגב, ואחר כך שאיפה טובה, תרחיבו את החזה, ועוד נשיפה. נעשה את זה פעם נוספת. הרגל השמאלית הפנימית, במיוחד מהמפסעה לאמצע הירך, כי צריך ליזום שם מתיחה טובה. לקרב אותה אל הרצפה, למתוח לכיוון העקב, ואז רגל ימין. החלפה, תמתחו את רגל ימין, כופפו את שמאל. ושוב, מתחו את שתי הרגליים, שחררו אותם לצדדים, כמה נשימות עמוקות, טובות. כן, אנחנו נשתמש או ברצועת יוגה, או במגבת, לשמחתי יש לי את שתיהן. אנחנו לוקחים את הרגל הימנית שוב אל החזה, שימו את המגבת על כף הרגל כדי למתוח. אם יש לכם רצועת יוגה, תשתמשו ברצועה. תמיד במתיחות צריך לדמיין מסלול, זרימה. אז המסלול מתחיל מהמפסעה הפנימית עד לעקב, כלפי מעלה, okay, סביב העקב, ואז מהעקב החיצוני כלפי מטה. תכף תראו את זה בצד השני. זה שני כיווני זרימה. תהדקו את הירך ממש מעל הברך ותרחיקו אותו ממכם. מתחו את שריר השוק. תשתמשו ברצועה כדי להרים את החזה למעלה. לא להשקיע אותו, אלא להרים אותו. ושחררו. ישרו, רגל שנייה. אוקיי, מגבת מטבח, או מגבת רגילה, או רצועה. הרגל החיצונית נמתחת כלפי מטה. בעוד הרגל הפנימית נמתחת כלפי מעלה. אז יש זרימה.
סביב העקב יש לופ, כמו יוטרן. תעתקו את הברך השמאלית, תעתקו את הירך השמאלית מעל הברך, תמתחו, תשתמשו ברגל, היא צריכה להיות מגובשת, סולידית, דחוסה, בשביל להרים את החזה למעלה. כופפו, אפשר לחזור על זה שוב, או לסיים עם שתי הרגליים למעלה. אתמול עשינו את זה ליד הקיר, שלשום. סליחה, אבל אפשר להחזיק את העקבים עם הרצועה או עם המגבת. תרימו את החזה. כשהם מרימים את החזה, המשקל בא לכיוון עצמות הישיבה ועצם הזנב. הרגליים קצת מתרחקות ממכם. כופפו את הברכיים, שלבו אצבעות, תחזיקו את שתי הברכיים אליכם. ושוב, בנשיפה טובה תרחיבו את הכליות על גבי הרצפה, הן צריכות להיות רחבות, מרגישים את האור מתרחב. אתם יוצרים מין כיבוש, תנועה כובשת, לוחצת, כמו מכבש של השוקיים, כדי להרחיב את אזור הכליות. ואז שאפו, ושוב נשפו. הניחו כפות רגליים אל הרצפה, תתגלגלו לצד ימין, תעברו לישיבה, וקחו לכם עכשיו את המגבת, או אני משתמשת פשוט במין כיסוי כזה, כיסוי מיטה, מכותנה, אבל אפשר באותה מידה לקפל מגבת, ולראש אני לוקחת את הספרים. אם יש לכם בלוק שאפשר לשים עליו עוד סמיכה, עוד גובה, לראש תשתמשו בבלוק. זה יהיה לחזה, זה ירים את החזה, זה יהיה לראש. הראש צריך להיות יותר גבוה מהחזה. התמיכה היא מאחורי עצם החזה, עד הצלעות התחתונות, יש תמיכה של הראש, הידיים לצדדים, שחררו את הרגליים, תרפו את הגרון והלשון. אז הטופוגרפיה של הגוף היא כזאת שהחזה גבוה, נתמך, פתוח, ויש השתפלות מהצלעות התחתונות לכיוון הבטן. זה האזור שאני רוצה שתרגישו בנשיפה, שהוא כמו מפל מים. האור זורם מהצלעות, מגובה הצלעות, אל הבטן העליונה, ומהבטן העליונה לכיוון הטבור, ומהטבור אל הבטן התחתונה. כמה נשיפות כאלה. תתחילו בשאיפה טובה ככה להרגיש את המלאות של החזה. תחזיקו רגע. בנשיפה תנו לאור לזרום כמו מים, כמו מפלון קטן, מהצלעות התחתונות אל הבטן העליונה, מהבטן העליונה אל הטבור, מהטבור אל הבטן התחתונה ורצפת האגן. בין לבין אפשר כמה נשימות רגילות, ואז עוד נשימה כזאת.
בהדרגה תרככו את הפנים, לבו את ההרפיה של האור מתחתית החזה אל הבטן העליונה, גם בשחרור, בזרימה של אור הפנים למטה. תרגישו שהפנים מתרחבות, מתרככות, משתטחות, מתפחסות. למוח בתוך הגולגולת להשתחרר אחורה, כאילו נוצר קצת מרווח בין החלק הקדמי של המוח לבין הפנים, נוצר רווח. אפשר לעבור לנשימה רגילה, עוד כמה מחזורים. זוכרים את הרכות, שחררו את הרכות לכיוון אחורי הראש. ועכשיו תניחו יד אחרי יד על הבטן, כופפו רגל רגל, תתגלגלו לצד ימין, עברו לישיבה. שבו זקוף, תצמידו את כפות הידיים לפני החזה, עצמו עיניים. אפשר לחזור בשקט על הצליל אום בתוך עצמכם, או להגיד אותו בקול רם כמה פעמים, בזו אחר זו. ואחר כך תרכינו את הראש, שחררו את הידיים, תניחו אותן על הירכיים, תרימו את הראש, חוליה חוליה. תודה רבה. מקווה שלא יימשך עוד הרבה זמן. תחזיקו מעמד, תשמרו על עצמכם. הייתי שמחה לחזור ולהיות איתכם. כרגע אני פה. להתראות.